שלום יוטיוב, היום אני הולך להראות לכם איך להוריד תוכנה לצילום מסך. אוקיי, דבר ראשון צריך להיכנס לגוגל ורושמים תוכנה לצילום מסך. אתם צריכים להיכנס לפה, להורדה השנייה. אוקיי, נכנסים לאתר של וינס ויש לכם פה את זה. אתם עושים פה, לחץ כאן להורדת הקובץ. רגע, הנה. עכשיו, אתם עושים פה שמור, אחר כך שמור בשם, והולכים לאיפה שאתם רוצים לשמור. כל מקום שאתם רוצים לשמור, תשמרו אותו. אני נגיד עכשיו שומר אותו בשולחן עבודה. הנה, הוא מוריד לי. רגע. רגע, יש בעיה עם ההורדה, לא יודע למה. הנה. הנה, הוא מוריד. הנה, אפל סריקת אבטחה. הנה, אפל. אתם עושים אפל. עושים כן. אחר כך עושים אקפטר. אחר כך עושים פיניש. והנה יש לכם את התוכנה לצילום המסך. אתם לוחצים על הראשון. וזה כזה מגניב. אל תסתכלו על זה ככה, זה בגלל שאני עכשיו מצלם גם סרטון, אז אל תסתכלו לזה. אתם לוחצים פה פליי, ואז הסרטון הוא כאילו